אז אנחנו מדברים פה על תקציב, תקציב המדינה 24 שעובר עד מחר בשעות הצהריים וכולנו מבינים, גם בימין, גם בשמאל, מבינים שאנחנו בדרך למשבר כלכלי ומשבר כלכלי עצום. העניין הוא שגם ראש הממשלה שלנו, מר כלכלה, מר ביבי נתניהו, מבין את זה, אבל לא עושה דבר. אין סיכוי שהוא לא מבין את זה, אין סיכוי שהפעם הוא יגיד לא ידעתי, לא שמעתי, לא ראיתי. אז בואו נלך רגע מסע אל העתיד, כמו שאומרים. מה יקרה כשאנחנו נגיע באמת למשבר, והוא בדרך, משבר עצום לכל אזרחי המדינה? ובעוד כמה חודשים יעלו את המיסים, כבר מעלים, המחירים יתייקרו בצורה משמעותית, האזרחים יצטרכו לצמצם את תקציב המשפחות שלהם, ומה ביבי? ביבי יגיד: לא ידעתי, לא שמעתי. כי ביבי לא ידע. הוא יאשים את מי? הוא יאשים את שר האוצר, יאשים את המשרדים, יאשים את שר הכלכלה, יאשים את uh, אורית פרקש, יאשים ויאשים ויאשים ויאשים. רק הוא לא יאשם. הוא היחידי שיגיד: לא ידעתי, לא שמעתי, לא ראיתי. הרי שני עשורים הוא כבר נמצא בשלטון במדינת ישראל. אין סיכוי שהוא לא ידע ולא יודע מה קורה בתקציב המדינה.